הנה, רק אתה לא ספר? מה את רוצה עטרת למסור? אז מצלמה, למי אני מדברת? לג'קי ולעמי מזל טוב לכולם, אנחנו פה בחתונה, וחבל שאתם לא פה איתנו, ומתגעגעים, ואוהבים אתכם, וזהו, we love you. רבי ז'קוב. שלום עליכם, מה המצב? בסדר. למי אני מוסר דש? לאמא ואבא שלך. אמא, פאפי, ממי, אני עוד יום שני אצלכם, בעזרת השם יתברך שהמטוס לא יתרסק. You want some הודיה, את רוצה למסור משהו? הודיה. זה את לא רוצה? הודיה. הודיה, תגידי היי לממי ופאפי. תמסור, אני מעביר להם את זה באינטרנט. היי ממי, היי פאפי. מתגעגעת אליהם? כן. יופי. ג'וני, ג'ן. go ahead, buddy. go ahead. ממי מה אתה לך בשם? ככה צריך לשים את התותבת, נפלה לי. אבל לך שם? וואו, איזה באסה. לא נורא. נעים לך? ממי ופאפי. נעים לך, אמיר? מאיר, תגיד היי לממי מאיר, ופאפי. תגיד היי לממי ופאפי. כזה. לכי תקחי, ממי. תגיד היי. You'll probably find... What? לא, כאלה... אלון! Yossi Pesciaccio. אתה לא יכול להתחמק. התקשרתי הבא. הייתי שם 7:30 והלכתי בשביל... מיקי. היא אמרה לי שכל שבת היית אצלה בכפרים. רגע, אני אביא, תביא לי אמא שלך כיסא מותק. הנה, אבלין הלכה להביא. אבלין הלכה להביא. קבלו אותם.
בשעה טובה ומוצלחת אנחנו ניגשים לטקס החופה המיוחדת למרגלות הכנרת. כמו שידוע, הכנרת היא בית שואבין לכל התפילות והברכות. תלמידי הבעל שם טוב שהגיעו 300 במספר אמרו שהם עברו ואוהבים את הכנרת שדרכה התפילות עולות למעלה. הנה נמצאים אנחנו כאן ביום הזה, שבת בראשית, לכן נעשה את זה קצת זריז כדי שנספיק לשבת בעזרת השם. אז אם כן, ברגעים האלה המיוחדים שהשמיים פתוחים לחתן ולכלה, חתן דומה למלך, הכלה למלכה, חתן גם אותיות נחת וכלה אותיות הכל. בעזרת השם חתן נותן נחת והכלה נותנת הכל. כך נבנה בית מיוחד. יהי רצון שבית זה יהיה בניין עד עד. רק תנו להורים להיכנס, כן? שיהיה בניין עד עד מתוך אהבה, אחווה, שלום ורעות לתפארת המשפחות אמן. הנכבדות. אמן. אמן. סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין.